היי לכולן, כאן מורן טנצמן. אני רקדנית בטן, מורה ומלווה רקדניות בטן בפריצות מקצועיות ועסקיות. ואני רוצה לדבר איתך על איך ניתן להתפרנס מריקודי בטן. אם הגעת לכאן, כנראה שגם את אוהבת לרקוד ריקודי בטן. אולי גם הופעת כמה פעמים בחייך, אולי גם לימדת כמה שיעורים. אבל את מרגישה שהדברים לא ממש זזים. הטלפון לא מצלצל, הלקוחות לא מזמינים אותך להופיע, ואת גם לא מוצאת איכן את יכולה ללמד. את לא באמת מאמינה שאפשר להתפרנס מריקודי בטן, ומסתכלת על זה כעל תחביב בלבד. אז אני רוצה לבשר לך היום שזה כן אפשרי להתפרנס מריקודי בטן, ואפילו לחיות מזה בכבוד. לשם כך הכנתי עבורך הדרכת מתנה, שכוללת את חמשת הצעדים הראשונים שעלייך לעשות, כדי להתחיל ולהתפרנס עם משהו שאת כל כך אוהבת לעשות. שאולי עד כה ארק בגדר תחביב או חלום נחשף. כל שעלייך לעשות הוא למלא את הפרטים שלך בטופס שנמצא לידי, והדרכה תשלח אלייך ישירות למייל. אני כבר מחכה לפגוש אותך בצד השני. ביי!